Lecture du Kaddish pour les débutants. Reading of the Kaddish for beginners. Yit Gadal ve Yit Kadash Shemeh Rabba Be'alma Divera Chir'uteh Ve'yamlich Malchuteh Ve'yatzmah Purkaneh Vikarev Meshicheh בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמה רבה מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה בריך הוא לעלה מן כל ברכתה שירתה, תשבחתה, ונחמתה, דאמירן בעלמה, ואמרו אמן. על ישראל, ועל רבנן, ועל תלמידי הון, ועל כל תלמידי הון, דעסקין, באורייתא קדישתא די באתרא הדן ודי בכל אתר ואתר. יהי לנה ולהון חינה וחסדה ורחמה מן קודם מראה שמיה וארעה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה חיים ושבה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.